שלפרץ הייתה נולד פלסטיני. איך היו מתגלגלים חייך? מה היית? אני זוכר כילד בן 6, הייתה אישה שמהחדר אוכל הייתה יוצאת עם כיכר לחם מתחת ליד. ואני שאלתי את אבי, למה היא לוקחת את הלחם? והוא אמר לי, אם מה שהיא עברה בחיים שלה עד עכשיו, היא אף פעם לא תהיה בטוחה שמחר יש לחם. החיסול של מוסאווי, באיזה תאריך הוא היה? אני חושב שזה היה ביום הולדת שלי. השייך עבאס מוסאווי, המזכיר הכללי של חיזבאללה, נהרג הערב בתקיפת מסוקי צה"ל, איתו נהרגו גם אשתו ובנו. אני זוכר עד היום עיתון חשוב שכונן על המגלומניה שדווקא ברמטכ"ל, שהוא חושב שהוא יכול לשנות את הכיוון של ההיסטוריה בצעד אחד של התנגשות בבן אדם, והכיוון ישתנה. ראש הממשלה אהוד ברק עוזב כעת לפסגת זאב, קמפ דיוויד, שעה היסטורית הוא אומר, המחיר יהיה כואב, אך הכרחי. These were the hardest questions that go to the core of both sides' identity, almost national consciousness. היום אני חוזר מקמפ דיוויד ואומר בלב נחמץ, לא הצלחנו בינתיים. אתה טוען שקמפ דיוויד לא היה טעות, אבל הוא היה כישלון. זה הכישלון הכי גדול שלך?